אדם עולה על הר ועל גבו שק כבד. המסע קשה עליו. הוא בקושי מחטט את רגליו ורק רוצה לסיים כבר. לפתע ניגש אליו מישהו ואומר לו, תשמע, מה שעל גבך זה לא אבנים כבדות, זה יהלומים. בבת אחת המסע כבר נהיה הרבה יותר קל והרגליים התחילו לעלות והוא התחיל לרוץ במעלה ההר. כשמשנים את השקפת החיים, גם המציאות יכולה להשתנות. שלום, לי קוראים בצלאל. ויחד איתכם, בקורס חסידות, נקבל זווית קצת אחרת על החיים שלכם. האם באמת להקשיב לרחשי הלב, או להקשיב לפקודות של המוח? האם באמת אנחנו לחופש נולדנו, או שמא עבדים אנחנו? לשאוף הכי גבוה, או להסתפק במה שיש? יחד איתכם בקורס חסידות נקבל זווית קצת אחרת על דברים מרכזיים שאנחנו עוברים בחיים. אני מזמין אתכם להצטרף למסע.